יושב ראש מפלגת העבודה, אבי גבאי, בוקר טוב. בוקר טוב. אז בוקר טוב, בוקר חג. בוקר חג, בטח, מפלגה דמוקרטית. ביום של פריימריז למפלגה דמוקרטית, זה יום חג. היום אנחנו בוחרים את הנבחרת שלנו לכנסת ולממשלה הבאה. ואין לי ספק שתהיה לנו נבחרת הכי טובה בכנסת. אני מכיר את כל 120 חברי הכנסת, מכיר את העסק הזה הרבה שנים. אני אומר לך שהנבחרת שלנו היא הנבחרת הכי יודעת מה צריך לעשות, הכי אידיאולוגית, הכי נלחמת בכנסת, ואני בטוח שתיבחר לנו היום נבחרת מעולה. אתה בטוח שתיבחר? מה זה בעיניך נבחרת מעולה? מי ירכיב את הנבחרת המעולה? לא, אני בטח לא אגיד לך שמות היום, כי בשביל זה 60,000 אנשים שמשלמים. שיגרת איזה רשימת מומלצים סמויה כזו. תשמע, יש 60,000 חברים מפלגה, רובם לא רואים רשימה של אף אחד. הרוב המכריע של אף אחד. הם אנשים עצמאים, משלמים לחבר, מגיע להם לבחור ולהשפיע, ואני באמת קורא פה, נצל את ההזדמנות הזאת, לקרוא לאנשים לצאת ולהצביע, זה חלק מלחזק את המפלגה. זה חלק ממה שאתם תורמים למפלגה, בזה שאתם יוצאים להצביע היום. תשמע, אבל בסרטונים שלך מופיעים מספר מאוד מסוים ואותם חברי כנסת. זה לא האנשים שאתה רוצה שיצביעו להם? באופן טבעי, בסרטונים מופיעים האנשים היותר פופולריים בציבור הרחב. אנחנו מפלגה, תפקידנו לקדם את המפלגה, ולא לעסוק רק במי על חשבון מי. אלה האנשים הפופולריים, אלה האנשים שיש להם באמת אג'נדה משמעותית ושהציבור מכיר בה והציבור מעריך, ולכן אנחנו שמים אותם בחזית. תגיד, יש חברי כנסת שהם גיבנת למפלגת העבודה? אני לא, אין לנו חברי כנסת שהם גיבנות למפלגת העבודה, כל אחד עושה את שלו וכל אחד תורם את שלו. ואגב, בדברים האלה, זה היופי במפלגה דמוקרטית. היום יוצאים אנשים להצביע, יחליטו את מי הם אוהבים יותר, את מי הם אוהבים פחות, את מי הם מעריכים יותר, את מי הם מעריכים פחות, מי עשה יותר למען הציבור ולמען המפלגה ומי פחות. אבל יש אנשים שאתה פחות מעריך, לא? שאולי אם המתפקדים של מפלגת העבודה ייפטרו מהם, יהיה לך יותר קל לתפקד במפלגה. אלכס, אני מסתכל פה על האולם מאחורה, אני בטוח שיש פה אנשים שאת פחות רוצה שיהיו פה. באופן טבעי, באופן טבעי, באופן טבעי, את יודעת, יש כאלה שאת רוצה יותר, רוצה פחות, זה בסדר גמור, זה לגיטימי. זה חלק מהחיים. תגיד, בחירות הזאת סובבת סביב דם חדש, גנץ וזה. למה? אתה גם דם חדש, אתה גם יחסית צעיר בתוך המערכה הזאת. למה אתה לא מצליח למשוך את האנשים? פוליטיקה, אתה אחרי שנה וחצי, אתה נהיה ותיק, אתה יודע, ואנשים רוצים משהו חדש. אבל אין לי ספק, תראה, אנחנו הולכים לבחירות, עכשיו יש סוג של התלהבות, אבל אני כבר רואה את זה בימים האחרונים, אתה יודע, הסתובבתי הרבה מאוד בסוף שבוע וגם לפני כן, אנשים מתחילים לחזור חזרה הביתה, אנשים מבינים שבסוף יש למפלגה הזאת דרך, יש לה ערכים, יש לה נבחרת, יש לה תוכניות מצוינות, ואנשים חוזרים הביתה. מודה שאם אני מקשיבה לכל מיני מעגלים שאני סובבת בהם, אנשים לא כל כך חוזרים הביתה, גם אם זה הבית שלהם. יכול להיות שהטיקט הביטחוני, אפילו בקרב מצביעי מרכז שמאל, הוא כל כך חשוב שאתה לא מביא אותו? לא, יש כרגע לא עניין של טיקט ביטחוני. אני חושב שהסיפור כרגע זה מי יכול לנצח ומי יכול לייצר מהפך. ודווקא לכן, מאחר ואנחנו המפלגה היחידה בגוש שמתחייבת למהפך, מתחייבת למהפך שלטוני ואומרת, אנחנו נשב רק בקואליציה של שינוי. אבל יש לנו גם דרך, ולכן בסופו של דבר, אנשים יבינו שהצבעה למפלגת העבודה, תרשה לי רק להשלים את המשפט, דווקא בגלל זה, מפלגת העבודה זה הפתק היחידי שכשאת מצביעה לו, את מקבלת תעודת ביטוח, שהפתק שלך הולך למהפך שלטוני וגם לאידיאולוגיה שלך. עכשיו, לגבי הדגל המדיני, זאת אחת הטענות הכי מופרכות שאני מכיר סביב מה אנחנו עושים בשנה וחצי האחרונות. אני מזכיר לך שלפני בערך 8 חודשים, כינסנו את ועידת מפלגת העבודה, לאירוע ציבורי פומבי, באו 1,000 איש, כדי לאשרר מחדש את התפיסה המדינית-ביטחונית של מפלגת העבודה, שהיא אומרת, היפרדות מהפלסטינית על בסיס שתי מדינות לשני עמים כחלק מהסדר אזורי, תוך שמירה על הביטחון של מדינת ישראל. את זה עשינו, אגב, במה שנקרא בהתנדבות, לא היה צריך כביכול לעשות את זה, והיה חשוב לנו לחדד את זה, דווקא בגלל שהליכוד קיבל החלטה על סיפוח. באותה תקופת זמן, הליכוד קיבל החלטה על סיפוח, ועצינו להוראות לציבור, רבותיי, הם בעד סיפוח, אנחנו בעד היפרדות. אז הטענה הזאת שאנחנו מקפלים את הדגל, היא פשוט אין בה כלום. התקשורת כרגע, לצערי הרב, לא עוסקת בנושא המדיני, ולכן מדברים על כך. טוב, זה לא, אי אפשר להפיל הכל על התקשורת. לא מפיל, אני... בכל זאת, הדגל שחודר, הדגל שלכם שחודר, והטיקט שלכם זה, אנחנו לא נשב בממשלה עם נתניהו, אבל מה זה משדר לציבור? שנתניהו בכל מקרה, הוא יהיה זה שיקים את הממשלה הבאה. אתם לא קצת ממליכים אותו במה שאתם עושים? אף אחד לא ממליך, אבל אנחנו יודעים דבר אחד, שב-2009, 2013, 2015, קולות של המחנה שלנו שרצו לעשות שינוי, הלכו בסוף וישבו אצל נתניהו. ולנו חשוב לחדד את הדבר הזה, שהקולות שיבואו אלינו, יש להם תעודת ביטוח, לא יושבים אצל נתניהו. אבל לא מחליפים ממשלה רק על בסיס לא לשבת אצל נתניהו, מחליפים ממשלה גם על בסיס אידיאולוגיה, ערכים, דרך, תוכניות, וזה מה שאנחנו עושים בימים האחרונים. אתם תראו בימים הקרובים יותר ויותר תוכניות שלנו, ויותר ויותר אמירות שלנו, חלקם על ידי, חלקם על ידי חברי הכנסת, חלקם ביחד,
והמפלגה שלנו תציג לציבור בדיוק מה היא כן רוצה לעשות, ואיך נראית מדינת ישראל כשאנחנו נהיה בשלטון. בדיעבד היית כשנפרדת מלבני? מסתכלים על זה, אולי בכוחות משותפים, הייתם יותר חזקים. לא הייתה כזאת נטל. תשמע, עובדתית, הירידה בסקרים לא קרתה כתוצאה מזה, היא קרתה חודש אחרי זה כתוצאה מהכניסה של גנץ. ולכן, תראה, בשלב מסוים כשאתה מבין שזה לא עובד ביחד, צריך לדעת להיפרד, ואנחנו אחרי זה מסתכלים קדימה. כן, אבל נפרדת ממנה לא יפה. שוקו, אני מסתכל קדימה. אנחנו עכשיו אחרי זה מסתכלים קדימה. לא, אני אומר, אולי לא אהבו את זה, אולי אנשים הסתכלו, זה לא כזה, לא יפה. אני לא רוצה להתחיל להסביר, יש הסברים לדבר הזה, ברור שזאת לא הדרך שלי באופן טבעי. יש לזה הסברים, חבל שנעסוק בזה. אבל יכול להיות שגם הצעד הזה שהתפרש ככוחני, טוב, צריך להגיד, הוא היה כזה, בנוסף לעוד כמה צעדים שנתפסו ככאלה, הם בעצם קצת פגעו במה שקורה בעבודה. לא רק כי הציבור נהה אחרי גנץ, אלא כי אולי אתה נתפס קצת כוחני מדי. בואי נגיע לעשירי באפריל, נשב כאן, תזמינו אותי, נראה את התוצאות, ואז נדע מה כוחני, מה לא, ומה קרה ומה לא קרה. אין סיכוי לאיחוד, למרות שיש איזה כמה קולות כאלה שמנסים לדחוף לשם חזרה, כאילו איחוד חזרה. אנחנו היום, יום שחג של מפלגת העבודה, דמוקרטיה, מתעסקים בפריימריז, כל השאר נעסוק אחרי הפריימריז. מפלגת העבודה אבל תרוץ לבד בבחירות הללו? אני עוד פעם אומר, היום אנחנו עוסקים בפריימריז, אחרי הפריימריז נעסוק בכל השאר. טוב, הזכרת כבר את העשרה באפריל. נניח לא תיבחר לראשות הממשלה. חבר הכנסת עומר בר-לב שישב פה אתמול כבר די אמר שזה מה שיקרה. אני חושב ש... מה אתה... רגע, אתה עדיין חושב שאתה יכול להיות ראש ממשלה בעשרה? תראי, קודם כל, ברור שכרגע הדברים נראים אחרת. אבל דבר אחד מאוד ברור. מפלגת העבודה בסוף היא עוגן מרכזי במחנה הזה. אנחנו 57 יום לפני הבחירות. כמו שלפני שבועיים לא חזינו שתקום מפלגה עם 22 מנדטים, כך אנחנו לא יודעים מה יקרה, ואנחנו יודעים שיש פער עצום בין היום לבין יום הבחירות. הכל יכול לקרות, אבל התפקיד שלנו, סליחה, התפקיד, תקשיב, אני רוצה להגיד לך משהו עכשיו מאוד אישי. אני במאי 2016 התפטרתי מהממשלה, ושמתי לעצמי יד לעשות הכל כדי שיהיו חילופי שלטון במדינת ישראל, כי אני ראיתי את ממשלת נתניהו מקרוב, ראיתי את ההתנהלות מקרוב. שמתי לעצמי יד שיהיו פה חילופי שלטון, ומאז בזה אני עובד. אם זה יהיה אני, או אם זה יהיה מישהו אחר ראוי, זה בסדר גמור. כל עוד מפלגת עבודה והדרך שלה תשפיע על הדבר הזה. טוב, לסיום, מילה לאיתן כבל, אולי זה בהצלחה. אני מאחל לכל המתמודדים, יש לנו 44 מתמודדים, מאחל להם בהצלחה, ובאמת, מנצל את ההזדמנות פה לקרוא לחברים במפלגה, צאו להצביע, זה מאוד חשוב. תשמח לראות אותו ברשימה הנוכחית? אני אשמח שתהיה לנו מבחרת חזקה וטובה שיודעת לעבוד ביחד. תגיד רק ממש לאחרונה, אתה דיברת על 22 מנדטים של גנץ, אמרת שאולי הוא ראוי, ככה הבנתי בסאבטקסט שלך, הוא ראוי? איש ראוי מאוד, גנץ איש ראוי מאוד, מה זאת אומרת? מה, יש איזה ספק? אוקיי. ראוי להיות ראש ממשלה. איש ראוי, אדם שבא לפוליטיקה, מתוך כוונה טובה, עשה עבור המדינה, אני מעריך אותו מאוד. טוב, אחוז הצלחה טוב שתגדיר היום בקרב המתפקדים, אחוז הצבעה כמובן. בוא נגיד שמעל 40% יהיה אחוז הצלחה טוב. ופחות זה כישלון? לא. זה לא כישלון, אבל זה עדיף, 40% מהמהלך. סליחה, אני התקשורת הטורפת. אבי גבאי, שאנחנו נאחל לכם כמובן הליך דמוקרטי, חגיגי, טוב וראוי, שבסופו נבחרת טובה. תודה רבה לך. תודה לכם.